אבל זה שהתופעה קיימת, היא קיימת. אני רוצה להמשיך את השאלה. רן, אפשר לדבר דיפלומטיה ישראלית, הסברה ישראלית החוצה, בלי לדבר על עם פלסטיני? קודם כל, אני לא יכול לדבר על חדי קרן כדבר אמיתי. אני לא מקבל את האמירה הזו שהעולם כולו מכיר ברשות הפלסטינית עם דגל. הוא לא רק העולם, חצי מהחברה הישראלית. הרשות זה דבר אחד, ואני אפשר לקרוא לה גם פשוט הרשות. אנשים גם קוראים ליהודה ושומרון West Bank, למרות שכאילו הגדה המערבית, למרות שגיאוגרפית היא מזרחית לכל אזרח ישראלי. אני לא מתרגש מזה שהעולם אומר דברים לא נכונים. הדבר הראשון שאמרו אחרי שהיה פיגוע בשרונה, זה ששני חרדים ביצעו אירוע ירי ליד בסיס צבאי בתל אביב. זה שהעולם אומר דברים לא נכונים, אני לא מתרגש מזה. האם אני חייב לעשות דיפלומטיה ציבורית בשפת השמאל? התשובה שלי היא בוודאי שלא. האם מותר לעשות את ההסברה בצורה הזו? בוודאי שכן. אבל אני אומר, זה לא הנושא. אם מישהו חושב שהסכסוך או היחס של האנשים שהם נגד ישראל מחוץ לעולם, זה אם אתה ימני או שמאלני בישראל, הם פשוט לא יודעים מה אומרים בקמפוסים בארצות הברית. שלום עכשיו, בישראל עכשיו ארגון שמאל, מבחינת אנשי התנועה להשמדת ישראל, ה-BDS, הם ארגון ימין קיצוני. צריכים רגע להבין את השיח. זה שיח שונה לגמרי שהוא לא רלוונטי למה שקורה פה. יש בהסברה ישראלית שילוב ידיים בין תנועות ימין ושמאל, או שזה לא קורה? אמור להיות, בוודאי שאמור להיות, ואני רואה שזה כן קורה בהרבה מקומות. זאת אומרת, אנשים שפעילים בארגוני הסברה יכולים להיות ימניים או שמאלנים, זה לא משנה, השיח מחוץ. אני, יש לי עמדה ניצית, גם בתוך ישראל. מחוץ לישראל זה לא רלוונטי אם אתה שולח את תמר זנדברג או את לא יודע מה, את סמוטריץ', הם רואים אותם כאותו דבר, הם לא רוצים שישראל תתקיים. ולכן זה הנקודה הזו. עכשיו, האם אני יכול לקדם את תדמית ישראל בעולם כשאני אומר הערבים יהודה שומרון ועזה הם לא עם? אני טוען שכן. השאלה היא מי קהל היעד שלי. כן, זה לא המשפט פתיחה שהייתי נותן באוניברסיטה בברקלי, כן. אבל בהחלט, אם הייתי עושה שיח מעמיק, הייתי אומר, חבר'ה, אז בואו, תגידו לי מתי המדינה הזו שהם טוענים שיש לה, יש ארבע מפות שכל תלמיד קולג' באמריקה מכיר, ארבע מפות שמראות איך אנחנו היהודים הקולוניאליסטים האירופאים באנו ולקחנו את ארץ ישראל. אז אני אומר, אוקיי, אז רק תגיד לי מתי המדינה הזו קמה, מי היה האדם שעמד בראשה, באיזה מטבע הם השתמשו. כמובן שאין תשובות לדברים האלה. ולמה אני אומר שזה חשוב? כי הרעיון של ישראל עד עכשיו היה, הם יגידו שאנחנו רוצחים אותם, אנחנו נגיד עגבניות שרי. אין לי שום דבר נגיד עגבניות שרי, אבל הצד השני אומר לנו דברים רעים. צריך להגיד, לא, אנחנו הילידים, כן, אני נקרא יהודי כי אני בא מיהודה. זה נקודה חשובה. אז זה בהחלט מעניין. רונן,